יכול לתת לך עוד. מחפשת עיניך ולא רואה כלום חוץ מהקור המכני שלך. טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק טיק טק. דברים אמיתיים מגיעים פתאום, לא מחכים לך, רק נותנים אפשרות. אנשים כמו מבן של זמברהם, אנשים כמו שמש בחורף. עם דברים אמיתיים צריך להרגיש, אם לא הם הולכים. שולט בחדר, שומע את המחשבה המחשבה.